העולם כולו מחכה למוצרים שלכם. אז תנו לנו במכון הייצוא לסייע לכם להצליח ברמה הבינלאומית. מכון הייצוא מעניק מדי שנה לאלפי יצואנים ישראלים מגוון שירותים וכלים להצלחה בינלאומית בעזרת שלוש דרכים מרכזיות. המכללה לייצוא ושיווק בינלאומי מספקת כלים הכרחיים במגוון הכשרות, בהדרכת אנשי מקצוע מובילים במשק. שירותי מידע וייעוץ, החל מהצעד הראשון ועד לתחילת הפעילות אל מול שווקים ברחבי העולם. יצירת הזדמנויות עסקיות מותאמות לצרכים שלכם. פנו אלינו עוד היום כדי שנוכל לסייע לכם בדרך לייצוא מצליח. מכון הייצוא, מייצרים הזדמנויות עבורך. צהריים טובים, שלום לכולם, שמי דפנה שטרנפלד, אני מנהלת את המכללה לייצוא ולשיווק בינלאומי במכון הייצוא. ברוכות וברוכים הבאים לוובינר שלנו היום. וובינר נוסף ועוד אחד מהרבה אירועים שאנחנו עושים בשיתוף עם קרן ברד. והיום הזרקור הוא על צפון קרוליינה. אזור בארצות הברית שהאקוסיסטם היזמי והתעשייתי שבו מתפתח במהירות רבה. באזור של צפון קרוליינה שוכנות שלוש אוניברסיטאות מובילות לצד מכוני מחקר נחשבים בפארק התעשייה טריאנגל פארק, שהוא פארק המחקר הגדול ביותר בארצות הברית ובית למספר רב של חברות מובילות בתחום מדעי החיים וההייטק. אז היום אנחנו נלמד איך צפון קרוליינה יכולה לשמש כשער לשיתוף פעולה אסטרטגי עם חברות אמריקאיות באמצעות קרן ברד. אני רוצה להזמין את טל קלם, מנהל פיתוח עסקי בקרן ברד ושותף שלנו לארגון הוובינר, להנחות את הוובינר ולהציג את שאר הדוברים. כמו תמיד, הוובינר מוקלט, יעלה לאתר של המכון, תקבלו מצגות, אפשר לשאול שאלות ב-Q&A ונענה עליהן בהמשך. ואני מאחלת לכולם וובינר פורה ומעניין. טל, הבמה שלך. תודה רב. תודה רבה דפנה ותודה רבה לך ולאורלי ולמכון הייצוג כמובן על ארגון הוובינר. ואנחנו היום, קרן ברד היא קרן שהיא קרן משותפת לממשלות ארצות הברית וישראל, הוקמה כבר לפני מעל 45 שנה ותומכת בחדשנות טכנולוגית בין חברות ישראליות ואמריקאיות. וכמו שדפנה, כמו שאמרת, כבר עשינו כמה וובינרים, אני אפילו תקף אתייחס אליהם. אבל היום אנחנו רוצים ככה לשים דגש על האקוסיסטם היזמי של נורת' קרוליינה, שכבר במילים שאמרת בהתחלה כבר התייחסת למה שקורה שם. יש שם צמיחה ופריחה של אקוסיסטם יזמי בשנים האחרונות, קמים שם אינספור סטארט-אפים, אקסלרטורים, חממות אוניברסיטאיות, מפגשים של יזמים עם מיטאפים, ויש אפילו VCs שמתמחים ספציפית בנורת' קרוליינה. ואני גיליתי את האזור הזה יותר לעומק בשנה האחרונה באמצעות חלק מהאנשים שנמצאים כאן איתנו בוובינר, ואני מודה להם על זה. ומשתתפים איתנו היום, אז אנחנו ככה נתחיל עם קודם כל אנדריה ואני, אנדריה תסייף שלום. אנדריה נמצאת בארצות הברית בחוף המזרחי, הנציגה שלנו בחוף המזרחי של ארצות הברית. אנחנו נציג את קרן ברד בקצרה מאוד, אחר כך דוקטור פיליפ שמלה, President of AMFUL, will present his part, תעשיות הביוטכנולוגיה והאגרוטק בצפון קרוליינה. פיליפ will do it in English, but he understand a bit of my Hebrew. ואז יהיה לנו פאנל עם קובי ונועם, ששניהם מתגוררים בנורת' קרוליינה, ונדבר על השווקים החדשים שם, ואיך הם רואים את זה, וקצת טיפים ועצות שלהם, וכך הלאה. אז כמו שאמרתי, בצוות של ברד נמצאת איתי אנדריה, יש לנו בארצות הברית שלוש נציגות, בחוף המערבי, בחוף המזרחי ובדרום, ענת ואנדריה. אפשר לראות כאן פחות או יותר את החלוקה ביניהן, ואנדריה תהיה כאן העזר כנגדי להציג, כדי להציג את ברד. ואני מתחיל דווקא מהסוף, זה השקף שבדרך כלל אני מסיים איתו, אבל בואו נתחיל איתו ופשוט תרשמו את האימיילים שלנו, זה גם יהיה במצגת שתקבלו אחר כך, ואפשר גם לכתוב את זה בצ'אט, ב-Q&A בעצם, בצ'אט הבנתי שהוא סגור, אז מי שרוצה מוזמן להיות איתנו בקשר, ואנחנו נשמח לבדוק איך אנחנו יכולים לסייע לכם להגיע לשוק של נורת' קרוליינה, ובכלל לשתף פעולה עם חברות אמריקאיות באמצעות הפלטפורמה של קרן ברד.
ובגלל שאני מתחיל מהסוף, אז אני גם נותן כאן שני לינקים לשתי מפגשים שכבר עשינו עם מכון הייצוא, עם דפנה ואורלי, בשנה שעברה ובשנה שלפניה. מפגש אחד היה ממש מוקדש כולו לאיך לאתר שותף אסטרטגי בארצות הברית, עם הרבה מאוד טיפים ויכולות, אז אתם מוזמנים לצפות בו, הוא נמצא בלינק הזה ביוטיוב. ומפגש שעשינו בשנה שעברה עם טל מאירזון, חברה שקיבלה מאיתנו גרנט, ונתן את הזווית שלו בתוך חברה שבעצם הפרויקט של ברד פתח לה את השוק האמריקאי, חברה דאטומט. אתם מוזמנים לצפות בשני הוובינרים האלה ולהשלים את הידע על כל הדברים שלא נספיק לדבר היום, כי יש לנו הרבה מאוד תוכן והרבה מאוד דוברים. אז קרן ברד נותנת מענקים מותנים לשיתופי פעולה טכנולוגיים בין חברות ישראליות ואמריקאיות. ומה זה אומר מענק מותנה? זה אומר שאם הפרויקט לא מגיע לידי סיום מוצלח ואין בסוף מוצר מסחרי, אז אנחנו הפסדנו את הגרנט שנתנו לכם ואתם הפסדתם את החלק שלכם, ולצערנו הפרויקט נכשל. אם הפרויקט מגיע להצלחה ומסתיים בהצלחה ומגיע למסחור, אנחנו מבקשים החזר של הקרן כרויאלטיז של 5% מהמענק שקיבלתם. אנחנו יודעים שברוב המקרים לא נקבל בחזרה את הכסף, כי אנחנו משקיעים בפרויקטים בעלי סיכון גבוה, ושיש להם אורך של, בדרך כלל של מספר שנים שקורים דברים לאורך השנים האלה, אבל שוב, ברגע שמגיעים למסחור, אנחנו מבקשים החזר של הקרן. אנחנו מנהלים קרן של 110 מיליון דולר, כסף שהופקד על ידי ממשלות ארצות הברית וישראל. זה הכסף הבסיסי שאיתו אנחנו, בו אנחנו משתמשים כדי להשקיע בתוכנית הכללית שלנו. יש לנו פעמיים בשנה מועדים להגשה, ויש לנו תוכניות נוספות שמקבלות מימון כל שנה בנפרד מהסטייקולדרס בתחומים של הומלנד סקיוריטי, סייבר ואנרגיה. בגדול אנחנו נותנים מימון של עד מיליון וחצי דולר בכל התוכניות, פרט לברד HLS ששם זה מיליון דולר, עד 50% מעלויות ה-R&D. והיתרון הגדול כמובן של כסף כזה זה שהוא לא מדלל את הון המניות לעומת כסף שמגיע ממשקיעים. אנחנו לא מעורבים ב-IP, כל ה-IP נשארים אצל החברות שמפתחות אותן, כך שמבחינתכם זה כסף שהוא יש לו הרבה מאוד אימפקט. דיברתי כבר על זה ש-repayments as royalties, אם הפרויקט מגיע למסחור, ואנחנו גם עוזרים לחברות למצוא שותפים, וחלק גדול של הוובינר היום מתייחס לעניין הזה של matchmaking. גם אנדרה ואני עוד מעט נדבר על זה, וגם הדוברים האחרים ייתנו לכם כל מיני טיפים ורעיונות. למה בכלל להשתמש בברד בתור פלטפורמה לשיתוף פעולה עם חברה בארצות הברית? אז כבר אמרתי, קודם כל יש כאן כמובן מימון לפרויקט המשותף עם החברה האמריקאית, וזה כסף שלא מדלל את הון המניות שלכם. אנחנו שותפים לסיכון, כמו שאמרתי, הסיכון גבוה, יש פרויקטים עם סיכון מאוד גבוה, אבל אנחנו מחפשים חדשנות טכנולוגית משמעותית ומוכנים לקחת את הסיכון. הפרויקט של ברד נותן לכם stamp of approval, יש חברות שמשתמשות בזה אפילו, כשהן מקבלות מאיתנו את ה-OK, הפרויקט שלכם מושר, הן רוצות לעשות seed round ולגייס כסף כדי שיהיה להם כסף למאצ'ינג לפרויקט. כמובן שזה יכול להיות stamp of approval להרבה שיתופי פעולה אחרים. הפרויקטים נבדקים בצד הישראלי ובצד האמריקאי על ידי מומחים שהם ממונים בארצות הברית על ידי ה-NIST, ה-National Institute of Standards and Technology, שזה סוג של מכון התקנים ורשות החדשנות שאנחנו מכירים בארץ, גוף עצום שקובע סטנדרטים בהרבה תעשיות, ובודקים של רשות החדשנות כאן בארץ. אז אנשים, מי ששומע שקיבלתם פרויקט שאושר על ידי ברד, נותן לזה קרדיט שהפרויקט עבר את הוויה דולורוזה של הריוויו של הפרויקט, אם קיבלתם אישור, כנראה שיש לכם מה להציע, וזה פותח לכם דלתות. ובאותו הקשר, זה נותן מוניטין, עזרה בגיוס, גיוסים נוספים, PR, וגם קרדיט לשיתופי פעולה נוספים, כי אם עשיתם שיתוף פעולה מוצלח אצלנו, אז כנראה שכדאי להמשיך לעבוד איתכם בפרויקטים נוספים. והדבר מאוד חשוב, זה יוצר קומיטמנט, קומיטמנט בין החברות. אני בטוח שלא מעט חברות פה, מדברות עם חברות אחרות שאומרות להם בסדר, בואו נתחיל, בואו נשתף פעולה, בואו נראה איך זה מתקדם, אבל המסגרת של הפלטפורמה של ברד יוצרת מחויבות, מחויבות גם בהסכמים שאתם חותמים זה מול זה ומולנו, ובדיווחים לקרן ברד, לא כל כך מהר חברה
רצה לפרק פרויקט משותף, כשהיא כבר נמצאת על הפלטפורמה של ברד, וזה נותן לכם תחושה של ביטחון לאורך חיי הפרויקט, ואתם לא צריכים כל הזמן לדאוג שהחברה השותפה פתאום תחליט אולי להעדיף פרויקטים אחרים. ואיך אנחנו מעריכים פרויקטים? אנחנו מסתכלים בעיקר על החדשנות הטכנולוגית, אנחנו רוצים לראות סינרגיה אמיתית בין החברות, שבאמת החברות יש ערך משמעותי בשיתוף פעולה ביניהם, וזה לא בגלל שמכירים מישהו שמכיר מישהו, אלא באמת כל חברה מביאה value אמיתי לשיתוף פעולה הזה. אנחנו רוצים להיות בטוחים שיש פה באמת, באמת הזדמנות בשוק, שזה לא מוצר שבסיום הפיתוח שלו, החברות ישימו אותו בצד וימשיכו להתעסק בדברים אחרים, אלא שבאמת השוק מצפה לזה, וכשהפרויקט יסתיים, תוכלו למסחר את התוצרים שלו, ושיש לכם go-to-market strategy, שאתם מסוגלים למסחר את זה. לדוגמה, אם זה חברת מעבדה בארצות הברית, עם סטארט-אפ של 3 אנשים בישראל, היכולת למסחר כנראה תהיה מאוד מאוד ממוחה, לעומת סטארט-אפ קטן שעובד מול חברה גלובלית בתחום שהחברה הזאת שולטת בו, ויש לה אפשרות לחדור לשוק ולמסחר את המוצר. מבחינת הטרק רקורד שלנו, אתם יכולים לראות שברד כבר אישרה מעל 1,100 פרויקטים, כבר נתנה, העניקה מעל 400 מיליון דולר מענקים לפרויקטים, שאם בצמוד למדד זה מעל 600 מיליון דולר היום, וגם קיבלה כסף בחזרה. אפשר לראות שהריפיימנטס לא מכסה בכלל את הכסף של הגרנטד פאנס, וזה משום שאנחנו נון פרופיט, אנחנו מעוניינים לתמוך בחדשנות טכנולוגית, והריפיימנטס מגיעים רק מפרויקטים שמצליחים להגיע למסחור. והסיבה העיקרית לוובינר היום זה מאחר ויש לנו בעוד חודש בדיוק, בשביעי במרץ, דדליין של התוכנית הרגילה שלנו, ה-General Program. התוכנית הזאת היא פעמיים בשנה, הבורד שלנו נפגש בכל יוני ובכל דצמבר, ותמיד 3 חודשים לפני כן מתחיל המהלך, כשבמרץ או בספטמבר, אם תרצו בעתיד, מגישים את ה-Executive Summary הראשון, שזה מסמך קצר של 5 עמודים, ואם אנחנו נותנים לכם go להגיש full proposal, אז צריך להכין מסמך תוך 5-6 שבועות של ה-full proposal, שזה מסמך שהוא בדרך כלל קצת טוב, דורש יותר הכנה עד 60 עמודים, ואותו מסמך ילך אחר כך לריוויו של הבודקים בישראל ובארצות הברית. אז אם יש לכם עניין ואתם חושבים שזה רלוונטי כרגע, אתם מוזמנים להיות בקשר עם אנדריה ואיתי לגבי הגשה למחזור הקרוב, ואם זה משהו שצריך לבשל אותו יותר לאורך זמן, אז כמובן קחו את הזמן, אבל אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר ולבדוק האם זה מתאים לברד, האם זה לא מתאים לברד, וכך הלאה. תמיד שואלים אותי מה הסיכויים לזכות בברד, אז מבין הפרויקטים שמגיעים לדיון בבורד, אתם יכולים לראות כאן את המספרים, הסיכויים הם בין 35% ל-45%, תלוי במספר ההגשות באותו מחזור, שזה סטטיסטית מספר מאוד מאוד יפה. ציינתי שחוץ מהתוכנית הכללית, יש לנו גם תוכניות סקטוריאליות בתחום האנרגיה, הומלנד סקיוריטי והסייבר, אני לא אתייחס אליהן כרגע, יש להן פרסומים נוספים במהלך השנה, ובדרך כלל אנחנו גם עושים עם מכון הייצוא וובינרים מיוחדים על הנושאים, על התוכניות הספציפיות האלה, אבל מי שזה רלוונטי אליו, כדאי לעקוב. אז תמיד שחברות פונות אליי ואומרות, אוקיי, אנחנו רוצות ככה לעשות פרויקט, אז אומרות, נו, יש לכם רשימה של חברות אמריקאיות, איפה הרשימה שאנחנו נמצא שותף? אז זה ממש לא הולך ככה, זאת עבודה קשה מאוד של אנדריה ושתי הענתיות בארצות הברית, ושל הצוות שלנו כאן בישראל, אנחנו עושים את זה ממש tailor made, ואנדריה, בואי נדבר קצת על איך עושים מאצ'ינג בין חברות, אז חברה ישראלית מחפשת שותף, איך זה נראה מהצד שלך? את נמצאת בניו ג'רזי מול המגדלים של מנהטן, איך את יכולה לסייע לחברות ישראליות בהיכרות עם חברות אמריקאיות? Thank you, Tal. Hi, everybody. So people always ask this question, as Tal said, and I always like to say that we wish that we had some kind of a matching.com for companies. It's easier actually going towards Israel because Israel is a small country and there's a limited number of companies and we know most of them. However, in the United States, as you probably know, there's lots of companies, 50 states. So we rely on the company, we rely on you to really know who your target partners could be.
what we can help do is reach out to those companies. Sometimes we do have an idea. We have great partners, especially in the great state of North Carolina, and we have some of those people with us today. When we have good partners in those states, that can be helpful. But at the end of the day, it's really important that you as the company know who you want to partner with. You need to understand what kind of collaboration you're looking for and who can really provide. אנדריה? אנדריה נעלמה פה. היה ניתוק קל, אז לא שמענו את המשפט האחרון. Sorry. So it's really important that you know what you're looking for in a partner. So what we'll need from you, once you identify 3 to 5, let's say, potential target partners in the United States, we'll need from you a very highly customized value and collaboration proposition. So you send it to us together with a one pager summarizing the activity, the stage of your company, and we use that to go and try to make contact with that company. We do our very best. We use all of our connections, as I said. Once we make those contacts, those that agree, we'll set up an introductory call with you and the company. We'll facilitate that. And then it's up to you and the company to have some additional conversations. See if this is something that you're both interested in, if that synergy exists. If it does, you come back to us and we'll help you through the rest of the process. Great. So you switched to English and surprised me. Do you want to refer to any other issues here in the in this slide before I stop sharing? Yeah, I think this is more or less what we spoke about. A list of your target companies, your value or collaboration proposition, and your one pager. Okay, which, great. Which lists your company's activity. Okay, they will have it in the presentation that they will receive from the Israel Export Institute. ואני בכל זאת אמשיך בעברית כי הקהל שלנו הוא ישראלי. אז באיזה שלב צריכה להיות חברה שפונה אלינו בבקשה לסייע לה באיתור שותף? כל חברה יכולה לפנות אלינו? So here's what we make the recommendation. The recommendation, and this is a general recommendation. We look for companies that are at least at, I would say, TRL 4. We want to see that your innovation, your technology has progressed beyond the basic research stage, that you have a concept formulated and a proof of concept established. We want to see that there's at least some validation that's conducted in a laboratory or a simulated environment. Very important. We want to see that at least one partner in this cooperation has the relevant market experience, the domain experience. We don't have any specific size requirements, but like I said, we want to see that one of the two partners really has that market experience, has potential customers, has the ability to access the market. Because at the end of the day, you want a partner that can help you gain access to the U.S. market. Okay, great. And last question, what is a good project from our perspective? How do you see it? So people that ask us that all the time, and I think it ties into some of these other questions that you were asked. It's really important that you understand what type of collaboration are you seeking? So we've kind of broken it down into 3 types. One we call complementary technology, technologiot mashlimot. And this is kind of your typical one has the homra, one has the tokna, the hardware, software, and you're putting them together to create a new product. Another is more of like an integration. So let's say one company already has a product, platform, system, and the other company has new technology that can augment that can provide new capabilities to that system. And the third one is sort of a pilot. You have technology, you've demonstrated it in Israel, maybe you even have some initial clients. But in order to get into the US market, you're gonna need to really test it there, because companies, organizations in the US, they won't buy it until they see that it's really been tested and integrated in the US market. And in that case, you're looking more at a pilot type of a project. So those are the 3 types that we typically see at first. Great, thank you, Andrea.
ואנדריה נשארת איתנו עד סוף הוובינר, אתם מוזמנים לשאול שאלות ב-Q&A, ונשמח לענות עליהם לאורך הוובינר ובסוף. למשל, שלומית שואלת האם יש מינימום לבאג'ט של פרויקט של ברד. יש איזשהו מינימום הגיוני, זה עניין של אין לנו מספר, זה משהו שצריך לבחון אותו ביחד, אז שלומית, אני מציע פשוט שתהיי איתי בקשר, יש לך את המייל, tal@birdf.com, ואני אשמח להסביר מה המינימום שנראה לנו הגיוני לעומת הדרישות של הפרויקט. And with this I move on to, thank you Andrea, שרת איתנו. I move on to Philip Shamla. Philip is the president of Amful. He's being for the last 25 years a CEO and a VP in many biotech and biomanufacturing companies in North Carolina, and he's doing strategic consulting. And Philip, take it from here, the stage is yours. Thank you. Thank you for joining us and helping us. Oh, yeah. Thank you, Tal. Thank you, Andrea, and all for the introduction. I think you set up the stage very well. I'm not the best in technology, then let's see if that works. First. We see the slide, but not in the presenter mode yet. Okay, yes. Now we see it, okay, great, okay. You see the presentation mode now? Yeah, it's great, yeah. Okay, good. Yeah, appreciate, thank you, Shalom. Ani Philippe, I'm not gonna say much in Hebrew today. I'm happy to be here and to introduce a bit the what's happening in North Carolina in terms of life sciences. It's gonna be the focus. There is a lot of tech also in North Carolina, but because of my background, I'm gonna focus on the life sciences. Tal mentioned I've been around in the life science space over 30 years. I work in Switzerland, in Basel for many years at Novartis, and then went to different other companies, then touching biomanufacturing, diagnostics, research, medical device, and other, as well as cell and gene therapy. And that's why I'm gonna use this background to help you navigate and guide you identifying potential match partners in North Carolina. I just want to say that I'm not employed. I have I'm not employed by any of the North Carolina agencies. I'm not affiliated with BIRD, and I'm not here representing any specific company. Then I try to put myself in your shoes, right? You have a new technology, you're in another country, you have a new technology, new product, and you say, okay, how can I find a partner, a match in the US? US, as Andrea said, it's a large country. There are hundreds, thousands of millions of companies. Where do I start? Then we've focused on North Carolina. I'll try to help you navigate through the system and also provide you the information and resources so that you can do your homework. As Andrea said, you can see, okay, what companies could be of interest, of complementary to my projects. And I must say, talking to companies, small companies in the US, a few of them, they have the same challenge. Then identifying Israeli companies that could be a good match is not that easy neither for them, then obviously BIRD will play a big role here. Then a little bit of geography. Everybody knows Boston, you know the Bay Area, San Francisco, North Carolina, we are here. We are midway in between New York and Miami. It's a state which is here. And just to give you a little bit of an idea is, the state itself is six times bigger than Israel in terms of size and area, and has about the same population, right? Then we have two main cities, and a second, I need to reduce this. Two main cities, Raleigh and Charlotte. Raleigh, this is where Research Triangle Park is, and Charlotte is here. Charlotte is really a hub, a capital for banking, finance, and a lot of healthcare in the sense of hospitals, the big hospital systems like Novant and Atrium. And Raleigh is where we have most of the life science, biotech,
ag biotech and tech. And both cities, Raleigh and Charlotte, have very good airports. Very easy to get in and out. Then really the life science in North Carolina started in fact, I did some research from history here, in 1959, when the Research Triangle Park was established. And it has been a big success. I mean, you have about 3,000, over 3,000 companies support in the life science space, about 800, 900 in the life science companies, as well as many supporting companies. You have a lot of legal, accounting, VCs, market research companies, CROs in that space. And the course ranks are the biomanufacturing, biopharma, gene and cell therapy, control research, organization like IQVIA, PPD, and all those companies. And ag biotech is very important. And what is driving all this innovation and entrepreneurship in that state is the three large universities. You have Duke, Duke University, University of North Carolina of Chapel, in Chapel Hill, the UNC system. There's many campuses across the state. And NC State, each one have its own kind of specialty, but that is really bringing a lot of talents, a lot of brain, a lot of innovation, and to start a lot of companies. It has been ranked now as I think the fourth hub in the biotechnology in the US. You know, of course, you have the Boston in. Boston, San Francisco, and I don't remember where the third one is, probably in Maryland, are very large. But I think it's amazing what North Carolina has been doing over the past two or three decades. Then here I'm going to go a bit now, we're going to zoom in slowly into what's happening in the States. And these are the different segments. Geographic segments and company size, right? Then these are, you know, you have the map here and you have the different region. And that represent the number of companies, as you can see. I don't know if you see my cursor or not, but the Raleigh area, RTP, Research Triangle Park, this is what you have, has the most companies with over 650 companies. As you can see, this is where the most innovation is coming from, again, driven by this triangle of universities I mentioned. The other thing, the other part which is important is if you look at the size of the company on the, I don't know, do you see my cursor? Yeah, we see. Okay. If you look at the employment range, I mean, that looks, you know, that represents the size of the company. You can see you have very large corporations, and you know, we have the big, the Bayer, the Syngenta, the Bayer, the Syngenta, the IBM, GSK here, but we have a lot of smaller company, right? A lot of startups. You can see that is really dominating by this segment, and a lot of them are R&D focused again because of the university. That means also that a lot of these companies are very familiar with the grant process. And, you know, as I think Tal, you mentioned that, you know, the criteria for the submitting a proposal, you have innovation, synergy, market, route to market. These are really the elements that goes into a grant, an SBIR, NIH, NCI, NSF grants. Then I think that that could be leveraged in case you decide to partner with a company here. And also the North Carolina has a lot of other programs and grants as well. And I think both could be complementary and synergistic. As I mentioned, RTP has the largest number of companies. Charlotte has also lot of companies, but more on the banking and finance. This is the, you know, headquarters of Bank of America. There's a lot of banking there, but also a very strong healthcare system. Now I'm going to try again to zoom even more in and to look more in detail about the makeup of the companies, right? This is really taken from the North Carolina Biotech Center.
website. I think Andrea will send the, or someone is going to send or share the presentation, the slides later. I think all those links are active. You can access basically this information on the web. This is the way they organize the different companies by segment, agriculture, aquaculture, biodefense, clinical trials. And you can basically look at all the bioscience companies, as well as the support related company, as I mentioned, accounting, IT, and others. Then we're going to zoom in again, starting with, because I think there is an interest in ag technologies. I mean, ag is an important segment, sector for North Carolina, over a $92 billion economy, 195 companies, in the plant, animal, food, and different technologies. There are a lot of scientists and thought leader here. And the, you know, you may have heard of companies like BASF. I mean, BASF, Syngenta, Novozymes, Zoetis Animal Feed Company, Pairwise. These are all companies with different types of technology in terms of improving improving vegetables, identifying new traits and new types of product or new types of treatment, like using RNA as pesticides, for example. Then when you go into the website, basically on the link through the website, basically you can sort those companies, and for each of the companies you will have a short summary of what the company is about, and all those links, those names are active link that you can click on it. You can have a quick summary of the company. If you want to learn more, you can click and just go and get more information on what the technology is and who the people are. The other part, the other segment, which is very important, is the biologics and the biopharma manufacturer. That has been a very strong initiative over the past 20 years in North Carolina, to really strengthen the biomanufacturing. Currently, there are over 100 sites. I mean, you have the map here of the sites of manufacturing. It's a large employer, 32,000 employees, a lot of biological, basically antibodies and drugs and vaccines and cell therapies manufactured in North Carolina. Here are some names. I mean, you have, sure, you know, Baxter, Biogen, Lilly, and Grifols, and all of these companies. And I think what has been important for North Carolina is that they built the critical mass, they built a basically the training centers, because all this biomanufacturing require very highly qualified staff, and it's not easy to find. That now they built that, and it's very strong. I think it has been ranked one of the top three now by manufacturing hub in the country, where a lot of companies are coming here to manufacture product, and mainly in the biologicals and cell and gene therapy. Then if you have technologies or product that needs to be manufactured, or technology that could help manufacturing, I think it would be a good place. Same thing here, a snapshot of basically some of the companies, a lot of CDMOs, CMOs like Fujifilm, Diosynth, KBI as well. Then on the cell and gene therapy, which is a subsector, again, also growing very fast here. We have some pioneer in the space like AskBio, Asklepios. That was really one of the pioneer in the adeno-associated virus technology, and you have Astellas and other companies. You have R&D, you have manufacturing here, you have a lot of gene therapy, gene editing companies like Precision Bioscience and Cellectis. Again, I encourage you to, when you have the receive the slides, if this is an area of interest, to go on the website and mine a bit for those companies that could be relevant to what you're doing. And
I will not deep dive into the other segments. Here are other areas like aquaculture, biodefense, the diagnostics and medical device. There are less companies in the aquaculture. They are more on the coast. The biodefense is not a sector that I'm not familiar with, but you can also look at it at your leisure. The diagnostics, you know, we have the headquarters of LabCorp, which is one of the largest diagnostic company in the world. bioMérieux is here, Tempus, Becton Dickinson, Metabolon, and GeneCentric, and other companies, and as well as the medical device. And all of this information can be found in this North Carolina Biotech website that I mentioned earlier. Then this is a busy slide, and it's really more to give you some links and resources to, again, to mine this ecosystem to find a match, potentially learn about those companies. I highlighted in blue some of the links that I find useful because they list companies and you can really easily screen through the companies to see who they are, right? Then if I were to segment and to look, depending on what you're looking at, you know, universities really have a lot of support for new ventures and creating and accelerating and building new companies. These are typically very early stage companies, very early stage. You are seed level or pre-seed level. The accelerator and incubator, they are a bit more mature company. They are typically seed level and series A, I would say, in terms of funding. These are good places also for the Bird colleagues to pitch. I'm sure they're doing that already because these are companies that are emerging, you know, getting funded, better funded, and they could really benefit from this type of collaborations. And then you have different state organizations supporting entrepreneurships and companies. I mentioned the North Carolina Biotech Center I mentioned earlier. Then you have the NCID. There's also a company directory here. Then on the NCID, you will see not only the life science company, but also NCID supports a lot of tech companies if this is something that is interested. And several organizations like the Research Triangle Park, the CED as well, and the NC Life Science. Then all those links are active. I encourage you to look at them and to learn about who is there, what they do. And I think the Bird colleagues will help you connect with those companies. There are not that many conferences, basically, I would say large conferences in RTP. Most of the conferences are in the Boston area, San Francisco. But there are few events. I mean, the Ag event, the BioWorld Congress, is a very good conference if it is something that you're working on the Ag space. And you have the CED Venture Connect that kind of bring together tech and biotech together. This is in March, mid-March, March 21, 22. And the Ag project, the Ag conference is April 22nd. Now, I put those slides, those links, because you may not be able to come. Maybe your colleagues from Bird may be able to join, but also you can go on the program of this conference and look who is participating, who is presenting. That gives you a good idea. Typically, this conference brings a lot of the companies, but also investors in their space. We must move to the panel. So, okay, yep. Just some time. And that's basically it. So thank you very much, Philip. And you actually mentioned to me that you are also willing to collaborate with Israeli companies that will contact you and see how you can help them. I know that you're doing it for a living. So no, I mean, it depends on the level of, I mean, if it's just to make a phone call and telling you, you know, hey, this company do this, I know someone that can help you, I'll be happy to do that. No problem. Okay, great. So Philip is very connected to the local industry, and you feel free to contact him. You have his email in this slide. Toda raba, Philip.
Thank you. Thank you. ואנחנו עוברים מיד לפאנל עם קובי ונועם שמתגוררים בדורם. האמת ששלושתם, גם פיליפ מתגורר בדורם, שם בטריינגל בנורת קרוליינה. קובי נגר הוא המייסד והיושב ראש של חברת 374 ווטר, 374 ווטר, חברה ציבורית שנסחרת בנאסדאק, פועלת בצפון קרוליינה. קובי ברקע שלו הוא מהנדס, יזם, משקיע בחברות אימפקט סביבתי, והחברה שלו 374 ווטר זכתה בעבר למימון של קרן ברד. ונועם הוא מנכ"ל של ישראל נורת קרוליינה טיוואן אינישייטיבס, הוא יצר איזה מין שילוש כזה מעניין בין ישראל נורת קרוליינה וטיוואן, מדינות שהוא מתמחה בהן. נועם ייעץ למספר חברות בטיוואן על השקעות אסטרטגיות בחברות וטכנולוגיות מישראל ומצפון קרוליינה, לדוגמה חברת פוקסקון, לייטון, דלטה אלקטרוניק, אסוס, בקיצור חברות מהמובילות בתחום. ונועם גם פועל לחיבורים בין חברות מישראל וצפון קרוליינה, אז אתם מוזמנים להיות גם איתו בקשר. קובי ונועם מתגוררים בארצות הברית הרבה מאוד שנים, שניהם התגוררו בקליפורניה בעבר, שניהם עברו לדורם לפני 7 שנים, ולמרות שזה נראה כאילו מתואם ביניהם, האמת שהם הכירו רק לפני חודשיים, ואפשר להגיד שזה עוד חיבור איכותי של קרן ברד, אז הנה הצלחנו לפחות במאצ'ינג הזה. אז קובי, נועם, בואו תספרו על עצמכם בקצרה, ומה אתם עושים בנורת קרוליינה, אולי נתחיל איתך קובי? כן, קודם כל, טל, תודה על היוזמה, ובאמת הרעיון להביא אנשים כדי להכיר את צפון קרוליינה. והשעה בבוקר זה כדי להראות שגם הקפה בארצות הברית השתפר, אז שלום, שלום לכולם. אז אני ונועה באמת הכרנו לפני כמה זמן, אבל יש לנו איזשהו רקע משותף, ומה שאני רוצה להגיד לקהל שרואה אותנו, שבאמת אנחנו פה לעזור. כלומר, לשנינו הייתה הצלחה כלכלית, וכרגע אנחנו רוצים to pay it forward, ולדחוף יזמים ואנשים שלא מכירים את האזור, באמת להבין מה ייחודי פה, ולמה שווה להשקיע את הזמן להבין מה קורה פה. וגם יש אמרה, וזה פה לקהל, שייתן לנו שאלות, שאם אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום, אז תשאל איך. ועם כל הכבוד לגוגל וצ'אט GPT, לפעמים המכה בגב היא יותר טובה שהיא באה בעברית. אז אני שמח להיות פה, תודה. תודה. נועם? היי, שלום. אז כן, אני ממליץ לחברות טיואניות, במיוחד לפוקסקון, אסוס, לייטון ודלטה אלקטרוניקס, על השקעות אסטרטגיות, ומטבע הדברים שאני ממליץ עם החברות ציוניות. התיישבנו בקרוליינה, בוא נגיד במקום צפון קרוליינה, אנחנו נגיד קרוליינה, אז נחסוך קצת זמן. והתיישבנו בקרוליינה בשנים האחרונות, כמו שטל אמר, ואני מקווה שבאמת שישראל וקרוליינה יעשו הרבה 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 יותר ביזנס, כי כרגע זה מעט מדי. בשנה האחרונה עזרתי לברד קצת, וזה היה פריבילגיה גדולה, וזהו, אנחנו נשמח, כמו שאמרתי, מאוד ממליצים קובי ואני לעבוד פה, ולמה? הרבה סיבות, וננסה להסביר למה. אוקיי, תסביר. להסביר? כן. אוקיי, טוב, אז אני אשתף מסך. רגע. בזמן שנועם מתארגן, אני אתחיל הסביבה פה, קודם כל מאוד ירוק, אני לא יודע אם אתם רואים את מה שיש לי, מה שיש בחוץ, אבל אנחנו לרוב גרים פה בתוך איזשהו יער, שזה נותן לאנשים את השקט לייצר ולגדל משהו חדש. וזה משהו שקיים פה, ואיך שאתה נוחת פה באזור, אתה מבין שאתה מוקף במקום שהוא חי. וניכנס לדיטלס, למה באמת הוא חי. לא, אבל למה פתחת חברה, את 374 ווטר, דווקא בקרוליינה, of all places, גרת בקליפורניה, גרת במקומות אחרים? תשאיר את זה, נועם, נחזור לזה. כן, טל, המסלול שלי היה טיפה ייחודי, כי באמת שעברתי לפה, לא הכרתי את צפון קרוליינה, זה היה איזושהי נקודה שידעתי שיש
יש שם איזה אוניברסיטה מעולה בשם, בשם דיוק, והמסע שלי לקח אותי בעצם בחזרה לאקדמיה, עולם היזמות הוא משהו שלמדתי בקליפורניה, והוא משהו שהוא היה בהתאבות לפני כשבע שנים פה בצפון קרוליינה. תוך כדי העבודה באוניברסיטה בעצם זיהיתי פוטנציאל בלפתח חברה שמובילה היום בתחום המים וטיפול בפסולות, ולקחת את החברה למקום שהוא הכי מתקדם בעולם, ופשוט החברה היום נסחרת גם כן בנאסדאק. אבל באמת היה פה קר פורה של גם IP, גם אוניברסיטאות איכותיות וגם כוח אדם איכותי שגרם למהלך הזה להיות מאוד מאוד פשוט וקל. האמת שדורם עיר לא גדולה, ויש שם קהילה, יש שם די הרבה ישראלים, כאילו ממה שאני למדתי לפחות בזמן האחרון, וזה הפתיע אותי אפילו שלא מעט חברות הוקמו על ידי ישראלים שמתגוררים שם. כן, יש פה קהילה שהיא מאוד ענפה, נועם יכול לספר, גם יש קצת ישראלים, אבל עדיין כמות מאוד נמוכה, בכל מקרה מאוד נמוך יחסית לקליפורניה ולניו יורק כמובן. כן, זה לא, זה מעט, מאוד מאוד, לא הרבה יזמים מישראל פה. אז בואו נחזור לנורת קרוליינה, נועם, לשקף שהתחלת לשקף, למה נורת קרוליינה? כן, אוקיי, אז האקוסיסטם, אני חושב שזה כבר מיצינו, זה ש... רגע, סליחה רגע, זה שצפון קרוליינה מדורגת שוב ושוב בזמן האחרון כמקום בין הכי טובים לעשות ביסניס איתו, זה דבר מעניין, רואים את זה יותר ויותר, ה-CNBC כבר שנה שנייה ברציפות, מספרים את זה, פה מסופר שג'ן זי, הרבה ג'ן זי מתחילים לעבור לאיפה שקובי ואני גרים, אתם רואים top 5 states to do business with, אז זה ממש בשורות טובות את צפון קרוליינה בזמן האחרון, והנה זה השקף שאני הכי מתלהב לדבר עליו. אז כן, יש פה חברות מאוד מעניינות בצפון קרוליינה, זה החברות הגדולות ומפורסמות, אבל כמובן שיש כל הסוגים, יש mid-range, יש סטארט-אפים, יש הכל. אז טל, לספר קצת על החברות פה? על מה שאתה רואה? כן. אוקיי, אז Bank of America, וכמו Wells Fargo, וגם עוד איזה שתי בנקים מאוד מוקמים, הם מוקמים בשרלוט. לגבי Bank of America, זה הבנק השני בגודלו בארצות הברית, שיתוף פעולה איתם יכול לפתוח דלתות לחדשנות בתחום כמובן הפיננסי, AI, הבטחה. אבל איך מגיעים אליהם? להגיע לבנק אוף אמריקה גם לי קשה. כן, אבל עדיין יש שם הרבה הזדמנויות, צריך לנסות להגיע אליהם. דיוק אנרג'י זה אחד מחברות האנרגיה הגדולות בארצות הברית, חברה ענקית של אנרגיה, היא מייצרת ומפיצה חשמל ללקוחות לא רק פה בצפון קרוליינה, אלא גם בדרום קרוליינה, טנסי, קנטקי, אינדיאנה, אוהיו, אז להם כמובן אפשר להציע חדשנות שקשור לאנרגיה, שוב סייבר, דברים אחרים. יש את הניוול, אני בטוח שמעתם, זה ענקית. נעבור קצת לאוכל. אז יש את כמובן בוג'אנגלס, שזה רשת מסעדות מאוד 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 אהובה פה אצלנו בקרוליינה, שמוכרים עוף מטוגן וביסקוויטים, אבל זה לא ביסקוויטים שאתם מכירים, זה ביסקוויטים אחרים, אוקיי? יש להם 800 מסעדות,
והם עשו הכנסות של 1.7 מיליארד דולר שנה שעברה. אם אתם מסתכלים מצד ימין, את Harry's Teeter ו-Food Lion, זה שני רשתות סופרמרקטים ענקיות, ממש ענקיות. Food Lion יש להם 1,100 סופרמרקטים ענק, ו-10 מיליון לקוחות לשבוע. הם עשו הכנסות של 20 מיליארד דולר בשנה שעברה. לא רע, נכון? אוקיי. אני שוב שואל, נגיד שאני חברה ישראלית בתחום הקומרס או הפודטק או פינטק, או אני מתייחס לדברים ש... או אנרג'י, איך אני מגיע לחברות האלה? כאילו, איך אתה מגיע לחברות האלה? אוקיי, אוקיי. אז טוב, זה אולד סקול פה, זה עדיין אולד סקול פה. זה הכל, זה צריך להיות קשרים אישיים, אולי דרך כנסים, או מישהו שאתה מכיר שמכיר, או כאילו זה, זה, זה שיטות אולד סקול להגיע לאנשים פה, הכל כאילו במיוחד yeah. לחברות no, no, הגדולות אולי האלה. אני אוסיף פה, אולי אני אוסיף פה איזה נקודה, שכמו שאמרנו, הקהילה פה של הישראלים ו... של המשפחות היהודיות היא יחסית מאוד מלוכדת. אז כלומר, תמיד יהיה אפשר למצוא איזשהו קשר בדרגה מספר אחת או בדרגה שנייה כדי להגיע לחברות האלה שנמצאות פה. רוב הישראלים כבר התבגרו במקום שהוא בניהול של חלק מהחברות האלה. וזה משהו שבחיפוש יחסית מאוד, מאוד פשוט יהיה אפשר להגיע לחברות האלה. לא הייתי אומר זה פשוט כל כך, כי זה חברות של מאות אלפי אנשים, ובדרך כלל ישראלים מחפשים מישהו ספציפי, אבל אתם יודעים, שום דבר אי אפשר, כאילו על ידי עבודה קשה והתמדה להשיג. וכן, בבית כנסת המקומי אפשר לשאול, או הסיכוי שמכירים אנשים מאותם חברות. כן, אני גם אגיד שזה מה שבעצם אנדריה ושתי הנאטיות שלנו בארצות הברית עושות, בעצם הם בונות תשתיות כאלה של קשרים אישיים בחברות, אבל מן הסתם אי אפשר לתחזק רשת קשרים של עשרות מאות ואלפי אנשים בו זמנית, ואני יודע שגם אתם עושים את זה. כאילו, אני יודע, נועם, אני יודע שזה העיסוק המרכזי שלך. אני חש לקפה כל הזמן עם אנשים, זה מאוד חשוב לעשות חברים באופן כללי, ואם יוצא משהו מזה, אז מגניב, אז כן, אני לעתים קרובות מנסה ופוגש אנשים לקפה מכל מיני חברות, וזה הדרך היחידה. זה יחס, יחס, כאילו קשר אישי, כי זה שוב, זה אולד סקול פה. תודה נועם. קובי, מה הטיפים שלך ליזמים בתור מי שהקים את החברה שלו בנורת' קרוליינה מ-0? כן, קודם כל הטיפ הכי גדול ליזם זה בוא תנסה, בוא תשקיע קצת אנרגיה ותראה איך זה הולך. כמה נקודות ספציפיות על צפון קרוליינה, שאתה יודע, מי שנמצא מבחוץ לא מכיר פה את האקוסיסטם, אבל מבחינת הסביבה העסקית פה, הסביבה העסקית היא מעולה, בגלל שיש פה היום את המס הכי נמוך לחברות, יותר נמוך מדלוואר, באמת הממשל פה מעודד תעשייה, מעודד חברות, כמו שנועם הציג בסלייד שלו, והחברות שפיליפ הציג, באמת יש עידוד. יש גם פחות רגולציה, יש פחות רגולציה, אז למשל העובדים לא מכריחים אותם להיות באיגוד, אלא אם כן הם רוצים מזה, רוצים להיות, וגם יוקר המחיה הרבה יותר נמוך, אבל איכות החיים מאוד מאוד גבוהה. נכון, קובי? כן, כן, מעולה. אם אתם רוצים מספרים, אז על כל דולר שתוציאו בניו יורק או בקליפורניה, אתם יכולים לקבל 25% יותר בצפון קרוליינה, מבחינת ערך הקנייה שלו. וזה משמעותי. זה משמעותי לחברות שמתחילות את דרכם, שכל דולר צריך להיות מתוח כמה שאפשר, או כל שקל צריך להיות מתוח כמה שאפשר כדי לייצר יותר מפחות.
וזה בעצם מה שמאוד משך אותי לצפון קרוליינה, זה יותר הנושא של הקלות הזאת, והאפשרות לייצר יותר מפחות, ובאמת הסביבה העסקית, שגם שאתה גדל לחברה שהיא בגודל מסחרי מלא, המיסוי שמוקף עליך הוא יחסית מאוד נמוך. אז מבחינת הוויז'ן ואולי טייקאווי לקהל, זה תחשבו על דברים שהומצאו בישראל ומוסחרו בצפון קרוליינה לכל השווקים של צפון אמריקה. אני חייב להגיד לפני שאני אשכח, שאחד, מה שאני מוצא, אחד הדברים הכי אטרקטיביים פה, זה שאין הרבה תחרות לישראלים ולחדשנות. אני זוכר שהגרתי בסיליקון וואלי, אז על כל לקוח, שאתה בונה, נגיד אתה בונה איזו מערכת חדשה, איזו חדשנות מסוימת כמה שנים, על כל לקוח שאתה הולך למכור, היו איזה 50 לפניך, לא מוכרים את אותו דבר, אבל לאותו לקוח, תחרות מאוד גדולה בקליפורניה, בטקסס, פה כמעט ואין תחרות, אז זה משהו כמו לפני 15 שנים בקליפורניה, מבחינת חוסר תחרות. ודבר, עוד דבר שהם מבינים אותנו, מבינים את המבטא הישראלי פה משום מה, זה מאוד מוזר שמבינים אותנו, כאילו פה כשאני מזמין חשבון לא מביאים לי בירה כמו מקומות אחרים, כאילו ביל וביר, אתם מבינים? פה זה לא קיים, הם מבינים אותנו משום מה. נהדר, אז נועם קובי, אנחנו צריכים לסיים, איזה משפט סיכום, משהו שלא שאלתי ותכננתם להגיד, זה... אם לא נעבור ל-Q&A, כי לא הספקנו להתייחס בכלל לשאלות שהיו לאורך ה... אוקיי, טוב, כשאתם באים לפה, זכרו שאין אווירת וייב, פה אבל יש פה חברות עם הרבה כסף, יש הרבה פוטנציאל, וזה השוק הכי גדול בשבילכם, ארצות הברית, אז אתם חייבים להתחיל, אז אם אפשר, אם צריך להתחיל, אז איפה שיש פחות תחרות, אתם מוזמנים לקרוליינה. קובי נועם, כן, תודה רבה. אני שוב כן. רוצה באמת לחזק את הנושא הזה שהשווקים פה הם לא רבועים, גם מבחינת יזמות עסקית וגם מבחינת חברות שיש להם אפשרות לצמוח פה, וזה משהו ששוב פעם, לישראלים זה משהו שהוא לא ידוע, אז בעצם קחו את הזמן להכיר פה את השווקים, ואני ונועם נשמח, ואני בטוח שפיליפ נשמח לעזור לכם להתברק פה, אז בכיף. תודה רבה, אז תודה רבה לשניכם על האינפוט שנתתם, על המידע הרב, ועל הניסיון שלכם. אנדריה, did you see any, I didn't have time to scan this Q&A, did you see anything that we should refer? We have 2 minutes, 1 minute to finalize the discussion. So if you see anything that we should refer to. Yes, one question, which is asked a lot, בעצם אני אוכל לעשות את זה בעברית אם תרצו, שאלו לגבי התקציב. תקציב משותף, בדרך כלל בסביבות ה-2 מיליון דולר, שמחולק לפחות 30-70% בין שתי החברות, קרן ברד יכול לממן עד 50% מזה, עד מיליון דולר. זה הממוצע שאורך הפרויקט בדרך כלל בסביבות ה-24 חודשים, שוב, זה יכול להיות קצת יותר, קצת פחות, אבל זה הממוצע, המקסימום שנוכל לממן בקרן ברד, זה 1.5 מיליון לפרויקט של 3 מיליון דולר, שבינתיים לא נתנו את המקסימום, זה חדש, זה בעיקר לפרויקטים שקיבלו ציונים מצוינים, אנחנו מקווים אבל שזה יגיע. אבל באופן כללי אפשר לחשוב על פרויקט. היו כל מענקים של 1.4, 1.2, אפילו שזה חדש, אז... טוב, אני מודה, I thank you all for your participation in today's webinar, we learned a lot. Philip, thank you very much. Thank you. Kobi, Noam, we didn't have the time to scan all the questions, unfortunately, because that's always what happens with webinars, the time is always too short. Even when I'm a lone speaker, I don't have enough time to pitch my presentation. אני רוצה להודות מאוד למכון הייצוא, לדפנה ולאורלי על האירוח,
אתם תקבלו את כולכם את המצגות שהוצגו כאן עם לינקים שהיו במצגות, תוכלו להקליק עליהם, ונכניס גם פרטי קשר של הדוברים, כך שמי שירצה להיות בקשר איתנו או עם כל אחד מהדוברים, אתם מוזמנים לעשות את זה, ותודה רבה. עם ישראל חי. תודה רבה, טל, נועם, קובי, אנדריה, פיליפ, על ההרצאות המעניינות ועל האינפורמציה שחלקתם עם המשתתפים. אני רוצה להודות לאורלי דובדבני מצוות המכללה על ארגון האירוע, ולכל היצואנים, היצואניות והחברות שהשתתפו בוובינר. אני מקווה שהמידע היה לכם מועיל. אתם תקבלו מייל עם בקשה למשוב, ומחר כל החומר ישלח, מצגות, הקלטות, כל הדברים האלה. אז אל תדאגו, ואני מקווה שנתראה באירועים הבאים, שיהיה לכולנו המשך שבוע טוב, בשורות טובות, וניפגש בהמשך. תודה רבה. ביי, תודה רבה.